סימן רס"ט, ראשון מוי ואותנתם, התאמן על רבי דוד אבו דרעם, תנדיב אותניה רבתי, התאמן שערי כנסת הגדולה, היא דספרסוס אחרונים, הנודעה ביהודה, היא רב חיים פלאג'י, היא רבי נשחי, איצטרה. תודוס דיסן, כאין תשעה באה בן שחרית, לא, אין הכהנים נושאים כפה. ולא עשר ברכת כהנים. אין תאירו דדיס את אמן, לא דיס אלוקנו כאבותן. אל מוטיבו אס, שבולי הרקד אס ראשון דיסה, אסקריטו מפרסכם כפיכם מעלים עיניים מכם. דיסן אס תדיע, כדור הולכו, לא רסיבי ברכת כהנים. אין אותו לדו אסקריטו תאמן, נודע בידה דיחו, אסקריטו ויסם לך שלום. ואין תשעה ואהב לא בודי סיר שלום, את עושה לבודי סיר ברכת כהנים. אגונו דיסת אין אותו מוטיבו, אס אסקריטו כנסת הגדולה, ומוטיבו אס, דה פרסונה כבר נודע, בודי סיר ברכת כהנים, תעשה לו כל אלגריה. ואינו בודי סיר תשעה ואהב, דה סיר אלגריה. פרסו מוטיבו לא עשה לנו רמה אסקריטו, דה לא דיסת ברכת כהנים, שם נותן ימים טובים, וכן נסתדיע דה אלגריה. עושה לעצמו זכת הדיה. אבל אי קוטום לסי פורסי על את מוטיבו. תשעה ואב לתוס את הטריסטה, לא ניסית אין תוס את דיסיר דקבי וכת כהנים. זה אותו קוטום ולא אותו קוטום ולא. אי ארגון אותי לא אותו קוטום ולא. ולא, אס המז'וריה דרוס ראשונים, אסתה אין אסתה קמינו, כנות יצי וכת כהנים, אין תשעה ואב.